ולפני שאנחנו מתחילים בפאנל, מכיוון שחלק גדול מכם בוגרים וחלק גדול מכם סטודנטים, אז את הבוגרים אני מזמינה להיזכר, ואתכם הסטודנטים אני מזמינה לדמיין, וזה קורה עוד מעט. אתם מסיימים את הלימודים, אתם מגיעים לפה עם הגלימות והכובעים, וכל הסטודנטים, לפחות למינהל עסקים, רואים אותי על הבמה, ויחד איתי הסטודנטים של בית הספר למוזיקה. שרים לכם ולמשפחות שלכם. אז מחיאות כפיים לכם, גם אתם תגיעו לשם, וזה יקרה מהר מאוד. (מחיאות כפיים) אוקיי, אז באמת, למה יזמנו את הכנס הזה? כי מוזיקה מקרבת לבבות, פורצת על מיתרי הרגש, יוצרת לנו הקשרים אסוציאטיביים, ואנחנו רואים שיש לה שימושים רבים מאוד, גם בשיווק, גם במיתוג, גם בפרסום. וכמובן, מהצד השני, גם האנשים שמקדמים את עצמם בתחומי המוזיקה, גם הם צריכים להגיע אלינו, והיום האמצעים שבהם הם צריכים להגיע אלינו הם שונים לחלוטין מאלה שהיו בעבר. אם בעבר כדי להיכנס בסופו של דבר באיזושהי צורה למודעות של אנשים הייתה צריך להיכנס לפלייליסט של גלגלצ, אז היום כל אמן יכול להגיע לכל אחד מהצרכנים באמצעות הסטרימינג. ואנחנו בנושא הזה נדון בפאנל הראשון. אני רק עושה לכם פרומו למה שמחכה לנו גם בהמשך. מחכות לנו גם הפסקות נחמדות שבהן נוכל להיפגש ולדבר. ולאחר הפאנל הזה, שאני אנחה ומיד נציג אותו, מצפים לנו עוד שני פאנלים מאוד מאוד מעניינים. הפאנל השני, אחרי ההפסקה, יהיה פאנל שיעסוק בעצם בנושאים של מוזיקה, מיתוג ושיווק. ואתם תוכלו לפגוש שם בעצם גם את הדר גלר, שבעצם מחברת בין מוזיקאים למותגים ולפרסומות. ותוכלו גם לפגוש בעצם שני אנשים מאוד מאוד רלוונטיים לעתיד של רבים מכם, תלמידי בית הספר לשיווק ודיגיטל, שניהם עשו את המעבר בין על הקצת של הלקוח המפרסם לצד של הפרסומאי, שלי שמיר קינן שהייתה סמנכ"לית השיווק של קוקה קולה ועכשיו היא מנכל, מנכ"לית באומן ברבנאי, ויחד איתה גיא קמחי שהוא למעשה דווקא עבר מהצד של משרדי הפרסום הגדולים לצד של הלקוח, שריג נינג'ה, שרק, שאתם בוודאי מכירים היטב. היא הנחה את הפאנל הזה ליאון רוזנברג. והפאנל האחרון, שבו השתתף נדב שלנו, אני כל כך שמחה שנדב איתנו, נדב גזונטייד, שהוא באמת המנהל של נטע ברזילי, ולרי, וענבל ביבי, נכון? ועוד היד נטויה. כן, אנחנו עוד מצפים, והוא סטודנט שלנו, ובעצם בסופו של דבר הוא גם היה חלק מאוד מאוד פעיל כאן בכנס הזה. את הפאנל הזה ינחה, הפאנל האחרון שיעסוק יותר בצד של האמן והמוזיקה ינחה לירון זייד, שגם הוא וגם ליאון רוזנגד מרצים אצלנו, והפאנל הזה באמת יעסוק יותר בנושא של קידום אומנים ואיך הם משווקים את עצמם.